שלום חברים, זה עוד סרטון יחד עם אח שלי. והיום אנחנו הולכים לשחק בעולם הזה Find the Codes 2. שיהיה מישהו שלא יקים, אז זה הרבה. אוקיי. רגע, אין פה תמונות, כאילו מה אני רוצה. הנה. טוב, אני בוחר את יצחק מולד. בלי קשור לחג מולד. אוקיי, צריך למצוא את הקוד. על ההתחלה קשה לי באמת. הנה הוא. 797. אינטר. אוקיי. איפה הוא עכשיו? מה אתה רואה עליו? זה לא הפתק? לא, זה לא היה פתק, זה היה פשוט על הדבר הנבן הזה. הנה זה. אבל צלקתי שם את הפתק. אוקיי, מה הקוד? 376. 376. אינטר. וואי. 515. אבל תראו, אם תיכנסו לעולם הזה 515. תראו, אם תיכנסו לעולם הזה זה לא אומר שיהיה את אותו הקודים גם כמו אצלי. יהיה לכם את הקודים האחרים, אבל אתם תדעו איפה נמצאים כל הקודים. אוקיי. נראה לי בין המתנות. רגע, אולי זה היה לצחק המולד. אני נכנסתי לתוך לצחק המולד. איך אני יוצא מפה? יש פה צ'ק פוינט? תגידו לי שיש. אני לא יכולה לפסות בכוונה. אז איך אני יוצא מפה? אלוהים. הנה, יצאת. אוקיי. אני לא לוקח עוד פעם את הסיכון הזה, אין לי כוח. אני פשוט אחפש בין המתנות, ואם לא נמצא אז ניקח את הסיכון. הנה, 999. הנה, הסיכון. יאללה. איפה הכל? מה, אין פה קוד. איך שמו פה את הקוד על התקרה? 365. רגע. 365. אוקיי. נראה לי זה המקום האחרון. טוב, בוא נבדוק בצד הזה ואז בצד השני. הנה, 9894. 9. לא. 9, 8, 9, 4. לא, זה לא המקום האחרון. טוב, זה לא המקום האחרון, אבל... זה מזכיר את המוזיקה של פעם. היה גם פעם מוזיקה כזאת כמעט בכל העולמות של רובלוקס.
הנה קוד. 4862. ארבע, 8, 6, 2. הנה. סיימתי. פרק מי go to מינו. יש לך כפתור כזה. הנה, מינו. אבל VIP זה מה שטוב. כאילו זה בחינם, אבל אני לא יודע. אני אנסה. לא, זה 150 רובקס. יש זול בשביל VIP. אוקיי, עשינו את זה. זהו. אוקיי, היום נעבור את כולם. נלך על הקלים. ואז נלך על הבינוני ואז על הקשים. מי זה בן אדם הזה? 6, 10, אוקיי. 6, 10. הנה, ראיתי פה. רגע. 9, 3, 6. 5, 4, 9. או באמת מתאים לזה יותר ב-AC. רגע, 6, 4, 9, נכון? 6, 4, 9. אינטר. 5, 4, 9. הקליר. 5, 4, 9. חמש, שש, מה? 5, 6, 5 נראה לי. חמש, 6, 5. נורא מנורא. 6, 6, 4. וואי, איך אני אראה את הכל? כאילו 6, 4, 4. 6, 4, 4, לא? לא. קליר. מה זה היה? 6, 4. 6, 6, 4. הייתי איפה ליד. יש פה פצצה. למה שיהיה פה פצצה? זה לא נראה לי הבית שלי ואני מחרבן פה. אוקיי. הנה. 9, 6, 3. אני יכול להכנס פה? לא, אני עומד פה על העבר. רגע, 9, 6, 23. 96, 23. 96, 23. עם מלא מזל שזה לא פגע בי. איפה הקוד? הנה המקום שהתחלנו בו. איפה הקוד? אין פה עוד מקום שהקוד יהיה בו. הנה. 9, 5, 90. 95, 90. 95, 90. הצלחנו. נו, אפשר מתנפח בה. הנה אפשר, אבל אני פשוט עומד על האוויר. נראה לי את המקום שהתחלנו בו. לא ראיתם? רגע. שם, אוקיי, זה הרוב שהתחלנו בו. אוקיי, אז זהו כאן, לא, כן, הנה, רגע. 3, 7, 60. 37, 60. 3, בואי נכבד לך לעמוד.
כל יום שישי. 36, 70. מה? איך לא? זה היה קוד, לא? 60. סרטו מלא. 63. 60. רגע, כל שנייה בורח לי. רגע. 3, 7, 6, 0. 3, 7, 6, 0. וואי, זה תמיד בורח לי מהראש, אבל אני תמיד אחר כך קרוב. או, איזה מכונות מרוץ. איפה קראנו את זה? איך היה כל כך כסף לקנות? סגור קראו לו נוב. כאילו לכל האנשים פה שהם בדמות הזאת קוראים נוב. וגם במשחקים כאלה של זה, אבל נראה לי זה בן אדם רגע, אני רוצה לדבר עליו. לא, זה לא בן אדם, זה פשוט איש שעומד שם בלי מה שעבר. אוקיי, 5, 8, 27. מה הדר? סבבה, אבל כבר סיימתי הכל. 28, 79. 28, 79. סיימתי הכל. הנה גם פה יש את השלטון. מינוס, אוקיי. סיימנו את זה ואת זה. עכשיו הגיע הזמן לזה. לאכוף. הנה, אתה גם כאן. הנה אח שלי. 5, 8, 1. 5, 8, 1. מה זה ששום לא כאן? זה לא שלי. כי אם הייתה כאן, היא כל שניה הייתה עומדת ככה מפריעה לי בכפתורים. באמת שהייתה מפריעה לי. 3, 7, 4. אוקיי. גם אתה זה כמו שם. 3, 7, 4. מה? 3. איזה מסובך זה. 3, 7, 4. הכל הפוך. מה הפוך בו? זה מה שראיתי. 3, 6, 4. הוא תמיד יוצא לי קרוב. 3, 6, 4. אני יכול לגעת במים? הנה, אני יכול לגעת במים. אז אני פשוט לא צריך זה. אי אפשר. חבל את האבנים. הנה הכל. 251. 2, 5, 1. איפה הקוד? על העט הזה. הנה כאן. 2, 5, 1 דקיש. 2, 5, 1 הנה. 3, 9, 7. 3, 9, 7. 2, 5, 1. יאללה, אתה. וכאן? איתן, חכה לי. בתוך מה בגבעה. הקוד כאן? מה הקוד? לא זוכר איפה הוא היה. הוא היה ליד העט הזה, כאן. תסתכל במסך שלי, כאן. איפה שהעכבר שלי מצביע. כן. 3, 9, 7. 3, 5, 0, 2. 6. 5. אתה לא נוח לי ככה. 5, 0, 2.
אל תגיד לכל שנייה איפה נמצא הקוד, איפה נמצא הקוד. תחפש לבד. לא ככה כלום, תאמין לי. איפה הקוד פה? טוב, עכשיו זה צריך להיות בהארד. זה לא צריך להיות באיסי. הלוואי כל קוד הוא היה כאן מאחורי הדבר הזה. הלוואי. הנה הקוד 2. איפה הקוד? הנה הקוד, מול הפנים. תזכיר לי מה? 502. נו, איפה הקוד הזה, אלוהים? עידן, 2. נחפש את זה, אנחנו בדקה. בדקה נמצא. הנה הקוד. הרבה יותר קשה. 260. איפה? בעץ. 260. 260. לא. 260. זה מה? מה הקוד? מה הקוד? נו, תגידי כבר. בוא תראה ותלמד לבד. איך מחפשים. הנה. תסתכל על העץ הזה למעלה. יופי, שם נמצא הקוד. 2, 6. יהיה ממש באמת שתלמד משהו. 2, 6. אין סוללה. הרבה יותר גרוע. וגם הרבה יותר טוב. יותר גרוע ויותר טוב. טוב, איפה הקוד הזה? תענה לך להגיד לאמא אם אני יכול ממש קטן. תשאל. ואם מסכימה לך תביא גם לי קצת. תביא לי פסק זמן אם יש. איפה הקוד הזה, אלוהים? שישמור. זה קשה. הקוד הזה פשוט אחד הקשים באמת. אולי במים? נראה לי גם אפשר ללכת לכאן. אז בטח הוא כאן. הנה, אפשר ללכת. בטח הוא מועד טבע שכאן. לא מצאתי בזה. אוקיי. הנה הקוד. 146. זה איסי. זה כבר אמור להיות בהארד. שלב הזה. 146, לא? כן, אבל זה היה 146. 1, 4, 6. הנה, זה לא הקוד שם? לא, זה לא הקוד. טוב, זה כבר צריך להיות בהארד. אני אומר לכם, זה כבר בהארד. השביעים הקטנים יותר ויותר קשים. 5, 2, 9, 4. 5, 2, 9, 4. באמת אין לי כוח לזה. מוזיקה הזאת צריך מבלבלת אותי. הנה הקוד. מי שזה הסיום. יש שזה חרק? או שזה פשוט ספינה? נראה לי זה הספינה. 2, 2, 7, 2. איפה כולם? הנה.
2, 7, 2. לא, זה לא הסיום. סטאג 10. הנה הקוד. 17, 41. טוב, מתי נוגע כבר על סיום? עוד 1,000 שנה? עם 40 אתה פשוט באותו מקומות. 3, 5, 9, 9. 3, 5, 9, 9. סטאפ 12? או סטאפ 11? נראה לי 12. טוב חבר'ה, זה הסרטון שלנו היום, אני מבטיח לכם, אני לא אתקדם. נראה אנחנו בסטאג 12, אנחנו בשלב 12, אני אגיע עוד פעם לשלב 12, ומשם אני אתחיל את הסרטון. אוקיי, ולפני שאנחנו מסיימים, שימו לייק ותירשמו לערוץ שלי, יאללה ביי.